הרמב"ם סבור שאם אינך יודע את השם, אתה עובד אלילים. כי מה שאתה מדמיין לך את השם, גודלו, רוחבו, אורכו, עומקו, צורתו, יופיו, כעורו, זה הדמיון שלך. אם אתה עובד לפי דמיונך, אז אתה עובד את הדמיון שלך, לא את השם. הרב יוסף קפח נולד בתימן ב-1917, תרע"ח, בן למשפחת רבנים שהתפרנסו ממלאכת צורפות. הוא היה קשור לבית משפחתו של גדול פוסקי תימן במאה ה-18, המעריץ, מורי יחיא סאלח. כשהוא היה בן שנה, אבא שלו נפטר, ו5 שנים לאחר מכן, גם אמא שלו הלכה לעולמה. הוא נשאר בן יחידי, ללא אחים. מי שלוקח אותו תחת חסותו ומגדל אותו ודואג לו, זה הסבא, הרב יחיא. הרב יחיא גפח, שהיה מכונה היושיש, והוא היה גדול הדור של אותה תקופה. זו תמונה של הסבא, מורי יחיא היושיש, מלווה בנכדיו. הנה כאן אנחנו רואים את יוסף הצעיר. מורי הישיש היה יושב ולומד כמנהג יהודי תימן ב2 לפנות בוקר, וסבא שלי, יוסף הקטן, היה ילד קטן, היה יושב למרגלותיו ושותה בצמא כל מה שסבא שלו למד. כשסבא שלי, הרב קפח הילד, בגיל 6, פונים אנשים מהקהילה אל סבא שלו בבקשה שילמד את הילדים שלהם. סבא שלו פותח בית מדרש, וסבא שלי, הרב קפח, עובר ללמוד אצלו. סבא שלו דואג שהוא ידע מדעי הטבע, אסטרונומיה, חשבון, שפות. לפי הרמב"ם, מתמטיקה, פיזיקה, בוטניקה, זואולוגיה, זה קודש. זה מצווה על יהודי ללמוד. סבא שלו מפתח בו את הסקרנות. זאת אומרת, חשוב לו לתת לו כלים ללמוד לבד. כל דבר שהוא מסתקרן בו, הם פותחים אותו. אז הוא מסתכן איך מתרקם אפרוח, אז הם לוקחים ביצים שבקעו באותו יום, וכל יום פותחים ביצה אחת בשביל ללמוד על התרקמות של אפרוח. והוא יצק לתוכו את כל תפיסות העולם שלו. מורי הישיש הרי טבע משפט שאומר למד היטב חקור והשכלת. עכשיו, זה לא היה איזה משפט כמחנך דגול, שהיה מחנך דגול שאומר אתה צריך לחקור כל דבר במציאות. אלא הוא ממש יישם את זה על סבא. סיפר לי יהודי מבוגר מאוד שפעם אחת הם היו חבורת נערים שהלכה אחרי מורי הישיש, אחרי סבו הגדול של הרב קפח, ושמעו את התלמידים שואלים את הרב קפח הישיש, מי ינהיג אותנו אחריך? והוא, בלי להרהר אפילו שנייה, אמר, יוסף. התכוון ליוסף הנכד שלו. שאלתי את אותו יהודי, בן כמה היה סבא באותה סיטואציה? הוא אומר, סבא שלך היה בן 6. אני מחזיק בידי ספר משנה תורה לרמב"ם, מה שנקרא יד החזקה. זה ספר דפוס עתיק שהיה בתימן, והכריכה שלו היא כריכת עור, אלא מה? שהיו כורכים, היו בעצם מדביקים דף אל דף אל דף אל דף. כאן אנחנו רואים ספר מלכים, כתוב על קלף, מלפני בערך 400, אולי יותר שנים. כאן אנחנו רואים קטע, האזינו השמיים והדברה, גם משהו מלפני 500 שנה, כבר ממש אכול. בתימן, כמו בקהילות אחרות, ספרים שהתבלו או שהתיישנו, הובאו לבית הכנסת, נשמרו שם לגניזה, וכשהתרבו, היו קוברים אותם בבית הקברות, לוקחים חביות חרס גדולות, טומנים את הכל בפנים, בתוך האדמה. כשירד גשם והיה סחף, ראשי החביות האלה היו מתגלות. מורי יחיא היושיש, הרב יחיא קפח, ביקש מהיהודי שמטפל בבית הקברות, שכשהוא רואה דבר כזה, שיבוא להודיע לו מיד. ערב חמישי אחד,
מגיע היהודי הזה אל מור יחיא יושיש ואומר לו, תשמע, צצו חביות כאלה. מיד בבוקר לוקח איתו הרב יחיא קאפה, את הנכד הקטן, הרב יוסף, והם מחפשים את אותו כד. אתה צריך לדמיין לך אחד הרבנים הכי גדולים בצענה, אדם בן 80. הולך עם הנכד שלו, בן 11, ושניהם הולכים ביחד לבית הקברות, לחלץ כתבי יד עתיקים ולהציל אותם משם. הם מוצאים את הכד, מכיוון שהסבא, שהוא כבר למעלה מגיל 80, אז מי שמתכופף ועושה את כל הפעולה, למשוך את הדפים ולהוציא אותם משם, זה הרב יוסף הקטן. הם הולכים הביתה, ובמוצאי שבת, סבא שלו יושב ומפרק את הדפים. ואז הם מגלים אוצר מדהים. הם מגלים שם פירוש של רב נתן, מחכמי ארץ ישראל, שהיה עוד לפני הרמב"ם. וזה בעצם כתב יד יחיד בעולם. הספר הזה שהיה בבור, זאת פעולת הצלה. לולי הם הוציאו את הספר מהבור, לא היה הספר הזה בידינו היום. כתב יד הזה הוא ליקוטים של פירוש למשנה, וכשהוא מגיע לארץ ישראל, הוא מוציא אותו לאור. כשהוא בן 14, סבא שלו נפטר. וכמו שהוא אומר, עולמו חשך בעדו. בתימן הייתה באותה תקופה גזירת היתומים, שהגזירה הזאת בעצם קובעת שמישהו יתום מאב ואם, אחת דתו להתאסלם, מלשינים עליו שהוא יתום. הוא מגיע לבית הסוהר, הרב יחיא אביאב, שזה היה חברו וידידו של הסבא, מגיע למלך, ומכיוון שהמלך חש לו כבוד, הוא פשוט אומר לו מילה אחת, זאוג'ו, תחתנו אותו. ובעצם מחתנים אותו עם בת דודו, לימים הרבנית ברכה. וצריך להבין שאנחנו מדברים פה על ילד בן 15, שמתחתן עם ברכה, לימים הרבנית ברכה, בגיל 11. אחרי שהרב יוסף מתחתן, הוא בעצם מוסר שיעורים במקום סבו. הוא לומד לימודי גמרא בלילות. באותם ימים שהוא ישן רק 3-4 שעות בלילה, הוא כותב מכתב לחבר שלו, שהיה באותם ימים כבר בארץ ישראל. וזאת בקשתי מאדוני, בבקשה תקנה לי איזה סם הממעט את השינה, או העוקרה מעיקרה, ותשלח תכף בבית הפוסטה, והודיעני המחיר כמה, גם שכר הפוסטה כמה, ואני אשלם, יען שזה נחוץ לי מאוד. ב-1943 הם מתחילים את המסע שלהם לארץ ישראל. 3.5 שבועות הם עושים מסע רכוב על חמורים, דרך חתחתים, מסוכנת, קשה, ומגיעים לעדן. אל המסע הזה הצטרפה סבתא שלו, שהוא גדל אצלה. אבל הדרך קשה לה מאוד, היא לא עומדת בתלאות הדרך והולכת לעולמה, הם קוראים קבר וקוברים אותה בעדן. שבועיים לאחר מכן, גם הבן שלהם, הקטן, בן 3.5 בערך, ביום אחד חלה ונפטר, הם קוראים קבר נוסף וקוברים אותו שם. אחרי כמה ימים הם עולים על אונייה שלוקחת אותם דרך פורט סעיד, ומשם הישר לתל אביב. 3 שנים הם גרים בתל אביב, בהתחלה אצל הדוד, ואחר כך הם שוכרים דירת חדר קטנה. והוא מתחיל להתפרנס מכתיבה של מזוזות, וגם מעבודת הצורפות. סבא היה צורף פיליגרין, שזה אומנות, חוט כסף דקיק, שאותו מפתלים בצורה מאוד מאוד מדויקת, מה שהיום מכונות עושים, אבל אז היית עושה את זה ב10 אצבעות, ויצר מוצרים מהממים. מה שמאפיין צורף תימני זה שהוא לא צריך יותר מדי הרבה ציוד לידו. מספיק לו קופסה כזאת פשוטה, אגב זו קופסה אותנטית מתימן. בקופסה כזאת הוא יכול לייצר יצירות מופלאות, מדהימות. ושהרב קפח באמת הגיע לארץ, הוא סיפר שהוא היה לו כלי עבודה של צורף, והוא איתם בערב היה יושב בשעות הפנאי והיה מייצר במקביל ללימוד תורה. הצורפות התימנית ייצרו דוגמאות שקיבלו אותם במסורת איש מאיש. אומרים שהם היו צורפים של שלמה המלך. אם הרב קפח היה רואה את הגביע הזה, הוא היה אומר, על זה אמרו בתימן, ג'ודול אנחנו מירי הכפור יותר מירי שמיים.
גדול הנהנה מיגיע כפיו יותר מירא שמיים. זאת אומרת שאדם שעמל ומייצר, זה המעלה הכי גדולה שיכולה להיות. יש כאן עבודות צורפות שאבא עשה, הייחוד שלו, שזה מאוד מדויק ומאוד ייחודי. מאחר ואני הייתי בת יחידה, אז קיבלתי הרבה תכשיטים. אני מאוד גאה להראות עבודות שלו. זה ייחודי. סבא שלי עובד בצורפות, בהתחלה כשכיר ואחר כך כעצמאי, אבל אחרי כשנתיים הוא מרגיש שתלמודו מתחיל להשתכח ממנו, וסוגיות שהיו לו ברורות וצלולות מתחילות להתאמם, והוא רוצה לחזור ללמוד יותר מאשר שמתאפשר לו עכשיו. הוא בא לראיון אצל ראשי ישיבת מרכז הרב דוד הכהן, הנזיר, שהוא תלמידו של הרב קוק. הוא מכניס אותו לראיון, ואחר כך שולח מכתב על מצע לרב חרל"פ. חייבים לקבל את התלמיד הזה לישיבתנו, מובטחני שהוא יהיה מורה הוראה גדול בישראל. הוא סימן את המתמיד הגדול, את אותה שכבה מאוד מאוד דקה של אנשים שיש בעולם, שהם באמת אנשי הגות ורוח. הוא מקבל מלגת קיום כמו כל התלמידים, והרב קפח נמצא בבעייתיות. מצד אחד הוא פוסק כמו הרמב"ם, והרמב"ם אוסר על קבלת כסף בעבור לימוד תורה. לא רק שהוא אוסר, הוא טוען שזה ממש חילול השם להתפרנס מן התורה. ומצד שני, את המלגה הוא לא יכול לא לקבל, כי הרי הוא צריך איזשהו קיום. ומה הוא עושה? הוא לוקח פנקס, ובפנקס הזה הוא כותב כל שקל שהוא מקבל מהישיבה. כל מה שקיבלתי מן הישיבה, רשמתי לי פרוטה לפרוטה, וכעבור תקופה, כאשר אני כבר עובד, החזרתי לרבי נתן רענן עד פרוטה האחרונה. וברוך השם, למדתי, רעננתי את ידיעותיי, ולא נהניתי מכבוד תורה. דיין זה לא נמדד רק בידע איך לדון במקורות ההלכה, אלא הוא תמיד הזדהה עם האמת והצדק, וכאב לו כשזה לא יוצא לפועל. בגיל 32 הוא מונה להיות הדיין הצעיר בארץ. שלחו אותו להיות בבית הדין בתל אביב שנה, אחר כך עבר להיות דיין בבית הדין בירושלים, ובגיל 52 הוא התמנה להיות דיין בבית הדין הרבני הגדול לערעורים. פסקי הדין שהוא כותב הם קצרים מאוד, מתומצתים מאוד, בהירים מאוד ומדויקים. הטופ של ידיעת תורה זה לשבת כדיין ולפסוק בדיני ממונות, בדיני מעמד אישי במדינת ישראל של אז, ובעצם זה היה לייצר שפה חדשה של פסיקה על פי ההלכה במדינת ישראל המתחדשת. זו סמלה שאמא רקמה לי, זה חוטי כסף משולב, כסף וזהב. ותראה כמה שהמאוינים מדויקים, זה בלי סרטוט, בלי כלום, הכל לפי העין. אמא גם רקמה מפות. זה הכל עבודות יד, שום מכונה, כל האיקסים האלה זה עבודות יד. כל הגימורים האלה, הכל עבודות יד. היא הייתה אומנית בעבודות שלה. פתחה עסק של רקמה, כשכעבור כמה שנים היו לה למעלה מ-50 רוקמות, עולה חדשה, בלי ללמוד מנהל עסקים, בלי להבין בדיוק בהנהלת חשבונות, פרנסה למעלה מ-50 עובדות, כי היא רצתה להתפרנס, כי הייתה אישה עם המון המון אנרגיה ומרץ, וגם כי היא רצתה לפרנס אחרות. יום אחד היא הלכה ברחוב, היא שמעה אישה זועקת לעזרה, אני רעבה. סבתא שאלה את עצמה, איך יכול להיות? מה, יכול להיות שיש אנשים רעבים ככה? עליתי אליה, הייתה רגל עם נעל, רגל יחפה, הייתה מסתובבת מסביב לשולחן, ומורידת את השערות וצועקת, אוכל, אוכל, והדמעות יורדות. אני ראיתי, זה כמו מחזה, ראיתי, אמרתי, דודה, מה יש לך? אוכל, תני לי אוכל. אמרתי לה, תחכי, אני הולכת להביא לך אוכל מהבית. רצתי הבית, באתי, עשיתי לה אוכל חם, אחר כך לקחתי גיגית, שמתי כיסא בתוך הגיגית, רחצתי אותה, הייתה כל הזמן מסתכלת, אומרת לי, ביתי, מי שלח אותך?
ביתי, מי שלח אותך? אמרתי, הקדוש ברוך הוא שלח אותי. התיאור של סבתא זה שמאותו הרגע אני הרגשתי שהרצפה לא מוליכה אותי, אני הלכתי או ריחפתי באוויר מרוב שאני שמחה. וזה הדליק אותה לדבר שממילא היה בתוכה. וגם אני אומרת, הקדוש ברוך הוא היה שם. סבתא שלי הייתה אשת חסד שלא נחה לרגע. כמו שאמר עליה מישהו, הרבנית קפח עושה הכל. היא עושה כל סוג של מצווה לכל סוג של בן אדם. הרמב"ם נולד בספרד בשנת 1138. בצעירותו, עם פלישת אל-מוואחידון המוסלמים, נאלצה משפחתו לצאת למסע נדודים ארוך עד שקבעה את מושבה במצרים. הרמב"ם היה רופא, אסטרונום, ומעל הכל פילוסוף ופוסק הלכה. בין ספריו נמצא את פירוש המשנה, משנה תורה וספרו מורה הנבוכים. פסיקותיו של הרמב"ם זכו להכרה ולהערצה בכל העולם היהודי, מאז ועד ימינו אנו. איגרת תימן, שמכונה בערבית אל-ריסאלה אל-ימניה, נשלחה ממצרים, מפוסטט, מקום מושבו של הרמב"ם, במחצית השנייה של המאה ה-12, 1172-3, לתימן, מכיוון שהיהדות באותם הימים הייתה תחת שלטון פנאטי, אסמאעילי. יהודי תימן שולחים לרמב"ם שאלה, כיוון שהוא היה מרא דאתרא. והוא עונה להם תשובות שהן קרובות למציאות יותר מאשר שיטות רבניות אחרות. התאמה ברמה הלכתית, ברמה מנהגית, ברמה הפילוסופית האמונית. הכל היה תואם. ואכן באמת התקופה למין המאה ה-12 ועד כמעט שלהי המאה ה-15 היא נקראת התקופה הרמב"מיסטית בתימן. תימן הייתה המקום היחיד בעולם שבו למדו את הרמב"ם בשפת המקור. בודדים ידעו לתרגם את לשון הרמב"ם מערבית לעברית. בין הבודדים האלה לא היה תלמידי חכמים, אז תרגמו בטעות. ובאים הם מפרשים קשים, מה אתה כותב? מה אתה מדבר? לא מובן. כדי לתרגם את החיבורים האלה מהשפה הערבית ללשון הקודש, מורי היה זקוק לשני דברים עיקריים. קודם כל, שפה מדוברת, בית ידיעת השפה הערבית, על בוריה. הרב קפח היה לו אהבה לרמב"ם מהסבא שלו, רבי יחיא קפח. הם מחפשים בגניזות, באשפות, ניירות שבהם הרמב"ם במקור בערבית. הוא לוקח את אותם כתבי יד ומוציא אותם כדי להראות לציבור, הנה, זה הבסיס, זה המקור, זה הרמב"ם המקורי, שיהודי תימן הלכו לפיו, והיום צריך ללכת גם לפיו. הרמב"ם חיבר את פירוש המשנה שלו בערבית באותיות עבריות, והרב גפח תרגם את כולו לעברית רבנית בת דורנו, ומה תרקב מנה, لأنها كلها مطبوعة على أفعالها لا حكم ولا اختيار إلا حبه تعالى. עכשיו בואו נראה את התרגום של הרב גפח. והיסוד החמישי שהוא יתעלה הוא אשר ראוי לעובדו ולרוממו ולפרסם גדולתו ומשמעתו. ואין עושים כן למה שלמדת ממנו. יש לי דיבור ישיר עם האדון. לא מלאכים ולא גלקסיות ולא כוכבים גרמי השמיים שיש להם עוצמה אדירה, ולא איתני הטבע, לא צונמי ולא רעידת אדמה ולא שום דבר שמטיל עליי אימה ופחד ואני מתיירא מפניו ועושה אותו אלוהים. לא ולא, אל אחד. הרב מרדכי אליהו זכר צדיק לברכה תמיד אמר על סבא, אם מישהו היה רוצה לראות איך הרמב"ם היה מתנהג, היה צריך להסתכל על הרב קפח. איך שהרב קפח היה מתנהג, ככה הרמב"ם היה מתנהג. עברית על בוריה, ערבית על בוריה, וידע תורני רבני, הלכתי, תלמוד והרמב"ם. לא הייתה דמות ראויה יותר מאשר הרב גפח. הרב קפח עליו שלום הציל לנו את הרמב"ם, הציל לנו. אלו בעצם 25 הכרכים של משנה תורה לרמב"ם, שהרב גפח הוציא על פי כתבי יד תימן עם פירושו הגדול. בסוף הכרך האחרון הוא קיבל תעודה שבעצם חתומים עליה הרבנים הראשיים לישראל, הרב אליהו בקשי דורון, הרב ישראל מאיר לאו, הרב עובדיה יוסף, הרב מרדכי אליהו. ואילו הרמב"ם היה עמנו בשעה זו, היה מנשקו על מצחו ואומר לו, יפה עשית. וכל בני הדורות שיבואו
יודו לו ויהללוהו, על שאפשר להם לדלות מימימיו החיים הטהורים והזכים של רבי משה בן מימון, שעליו אמרו, ממשה עד משה לא קם כמשה. הרב קפח זכה להכרה ולהוקרה משמעותית מאוד בעולם האקדמי, וזה בהחלט לא מן הדברים המצויים. זאת למרות שהרב קפח הוא יציר תורני מובהק. הרב קפח היה אדם ישר מאוד, הוגן מאוד, וגם בעל חוש ביקורתי. ככה שהוא בעצם דיבר גם בשפה האקדמית, גם אם הוא לא היה פורמליסטית אקדמי. אמר לנו פרופסור אחד שכל מאמר ומחקר שיוצא מתחת ידי הרב קפח, יודע שזה קו ונקי. יש לזה חותמת אקדמית. אם אתה שואל אותי מאיפה בא לו העניין הזה, איך הוא עמד בשתי רגליו בשני העולמות, הרבני והאקדמי, אני חושב שהדבר פשוט מאוד. זה המורשת הרוחנית שהוא קיבל אותה מסבו, וזה מתמצא במשפט אחד, שההשכלה איננה רק השכלה תורנית, אלא גם השכלה שכוללת את כל התחומים, גם מה שבמרכאות אנחנו אומרים השכלה חילונית. הרב קפח התכחש כמו סבו למונח הזה, כמו שהרמב"ם אמר אין דבר כזה. השכלה יהודית כוללת את כל תחומי הידע. כאשר הוא מנסה לזהות איזו איגרת שהיא מיוחסת לרמב"ם, היא בעצם לא של הרמב"ם, אלא של מישהו אחר. כאשר הוא נותן דעתו לנושאים של אמונות ודעות. וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, יש לו גישה של פרופסור קפח, ולא רק הרב קפח. אז למרות שכאמור הוא לא גדל וצמח בערוגות של האקדמיה, אבל הוא איש שלצד השכלתו התורנית המובהקת הוא גם איש אקדמיה. לכן מבחינה הזאת הוא נותן תוצר שהוא שמיש לכל דבר. שבעים ספרים יבוא לכתיבה שלו, שמעו של סבא והספרים שהוא כתב והתרגומים והפירושים נמצאים על מדפי הספריות הגדולות והחשובות בעולם. חוקרים מגיעים אליו מכל העולם, בין אם זה אנשים ששייכים לעולם היהודי, בין אם זה אנשים שמתעסקים בפילוסופיה יהודית או ברמב"ם או בפילוסופיה של ימי הביניים. כאיש הלכה, כאדם שמבין בכל כך הרבה תחומים של החיים, הוא באמת היה פנומן. והרבה פעמים אנשים שואלים אותי, איך לא יודעים עליו? ואני אומרת שבשונה מהרבה רבנים אחרים, הוא באמת היה אדם צנוע, שלא רצה את זה. אבל יש משהו גם במהות שלו. העיקר אצלו היה לחזור ולקרוא וללמוד ולתרגם, כדי לתת את מה שיש לו לתת לעולם. הרב קפח זכה בפרסים רבים. זכה בפרס ביאליק, זכה בפרס ישראל, זכה בתואר דוקטור לשם כבוד של אוניברסיטת בר אילן. הוקרה רבה מאוד מממסד אקדמי ומהממסד כמובן הלאומי. הוא מקבל את הפרס ב-1969, בעצם לפני שהוא עושה את מפעלו הגדול. אותו הוא משלים רק אחר כך, בתשנ"ז. היא מקבלת את הפרס 30 שנה אחריו, בתשנ"ט. אני מרגישה שפרס ישראל שלה, זה גם בזכותו, ופרס ישראל שלו, זה גם בזכותה, כי אדם לא פועל בחלל ריק, ובגלל שהייתה הערכה הדדית מאוד גדולה. פני הלימוד ברמב"ם, אחריו, לא יהיו כמו שהם היו קודם. וכשאני אומרת את זה, אני חוטאת לשאר העבודה הגדולה שלו. כלומר, גם בדבר הזה, מיעטתי עדיין ממה שהוא עשה. זה היה יום 17 בתמוז, י"ז בתמוז, יום שישי ב-5 בבוקר, בעודי מתכונן, מתארגן לתפילת שחרית, עומד לצאת מהבית, קיבלתי טלפון. אחד החברים התקשר אליי, ואז הוא אמר לי, מורי נפטר. קנייניך אסוף
מעולמות עליונים, אל בין המצרים יערמו בצרור, על הסף יאמר, במלח פיתו וממיו במשורה, פתח, כי בן דוד בא ללחוש לסנגור. סבא נפטר במוצאי י"ז בתמוז, זה פתיחת תקופה מאוד קשה בשביל עם ישראל. לי הייתה תחושה שסבא נפטר, זה לא היה רק אובדן אישי, זה איזשהו תפקיד שהוא נטל על עצמו, לעלות לבית דין של מעלה ולשמש סנגור של עם ישראל. גדלות בדור בדרך כלל היא בעולם ההלכה, בעולם הפסיקה, אבל הרב קפח מלבד היותו גדול בפסיקת ההלכה, הוא היה גם גדול בגאולת התורה. שילוב של שני היסודות הרמב"מיסטיים הללו, האדם השכלתני עם האדם המידותי ביחד. שניהם ביחד ואי אפשר להפריד אותם. הם מזינים זה את זה. בשבעה על סבא אני פתאום קלטתי שהיינו כל הזמן ליד מלאך, ואמרתי אם הייתי מבינה את זה בחייו, הייתי יושבת לידו רועדת. לא הבנתי את זה, ולכן הוא היה סבא. זה אין בעיקר, אני גם המון פעמים חולמת עליו, זאת אומרת, זה כל הזמן. זה אין, בעיקר כשאתה משתמש בתכשיטים שלו, כל הזמן הוא כאן. אינני מכיר דמות אחרת מן העולם הרבני שאפשר להשוות אותה אליו. חסר. הוא חסר לי הרבה מאוד. אני ביליתי איתו שעות מרובות בספרייה שלו. הוא הרשה לי לעיין בכל הספרים שלו, והיה נותן לי מלוא אופניים. החיסרון מורגש יום יום. יש הרבה שאלות שעדיין לא פתורות. כשנפתחה הצוואה של הרב קפח, היה במשפט שצריך לתת עליו את הדעת. אני, ברוך השם, מיציתי את חיי בחיובי, לא בזבזתי את חיי לשווא. למה הוא מתכוון? לכל העושר הספרותי, או כל העושר התורני, שבעצם הוא השאיר לנו לאחר לכתו.